זה אחד משני אוטובוסים שהעבירו את הלוחמים להר הצופים אחת לשבועיים. אוטובוס שהיה ממוגן ונסע איתו כלי נשק לרגע שהוא יהיה לא טוב שתקיפו את האוטובוס, וזה כנגד אותו אירוע שהיה באפריל 48 שהתקילו את השיירה שעלתה להר הצופים ונהרגו 78 איש, ולכן האוטובוס הזה היה ממוגן. אנחנו עסקנו במיגון של האוטובוס הזה, שירתנו על ההר כחיילי חובה, ענם כאילו עובדי האוניברסיטה או סטודנטים של האוניברסיטה, תקופה שלא ידענו את היכולות של הצבא הירדני, עוברים את שער מנדלבאום, עוברים את כל הבדיקות הקפדניות, בעקבותינו שלוש מסעיות מזון עבור תקופה של שבועיים ל-120 איש על ההר. הנסיעה להר הייתה באוטובוסים האלו, הגדול והקטן. כמובן שהנהג נסע שהכל סגור, כל המדפים סגורים, היה מחניק מאוד. וכמו שעברנו את שער מנדלבאום, נכנסנו לשייח' ג'ראח, מיד חטפנו מטר של אבנים. מה שאני זוכר, שכל השוט על ההר היינו עם נעליים. בלילה היינו בכוננות עם נעליים, אי אפשר להוריד נעליים אף פעם, חודש ימים היינו עם נעליים. בלילה לא היה שינה, בלילה היו חפירות. חפרנו וחפרנו וישנו, ובבוקר היו לא רק תצפיות שעשינו, וגם סיורים. בתקופה שלי, זה אגדה בפני עצמה, מנחם שפרן, יבניאלי, נראה כמו ערבי, מדבר ערבית יותר טובה מהערבים, הוא היה מפקד מדהים. מדהים, אישיות בלתי רגילה. אנחנו כשהשתחררנו מהיחידה, מאז ועד היום אנחנו נפגשים פעם בשבוע, כל יום מדברים בטלפון. פתאום הוא אומר לי, יש לי בקשה אליך. אני אומרת לו, מה מנחם, מה אתה צריך? אז הוא אומר לי, אני מבקש שתספר את הסיפור של היחידה. הגעתי למסקנה שבאמצעות האוטובוס הזה אנחנו יכולים להנגיש את ההיסטוריה, את סיפור ההיסטוריה, עוד חלק ממנה, את המורשת הביטחונית, לקהל הצעיר, גם לחיילי צה"ל וגם לתלמידים, באמצעות אוטובוס שייסע ויגיע לבתי הספר ולבסיסי צה"ל ויספר את סיפור המורשת, הן של האוטובוס עצמו, כחלק מהשיירות שעלו מלהר צופים ומהר צופים לחלק המערבי של ירושלים, והן את סיפורי המחתרות.